נדבר על העניין הבא. נגיד בן אדם מגיע לאיזה הבנה, אז בסוף, כל בן אדם שמגיע לאיזה הבנה, הבנתי, אז תאמר לו, ואולי אתה טועה, אולי השכל שלך טועה. נכון? יש תמיד את ה... עכשיו, השאלה היא איך יוצאים מהפרדוקס הזה. מה אתם אומרים? כי אנחנו מדברים ומדברים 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 ומדברים, מגיעים לכל מיני תובנות, אז בסוף מישהו יגיד, רגע, אבל אולי כל מה שאתם אומרים זה לא נכון. אולי כל השכל טועה. מה התשובה לזה? נכון. אז למה, רגע, אז למה אנחנו מדברים? אתה אומר, אולי, אבל למה אנחנו מדברים כל כך הרבה? כי למרות זאת שיש, למרות שיש בדברים... וואי, יש לי הרבה מילים אחרות, איך אפשר להיות בטוח שזה ככה, אם יכול להיות שהשכל שלנו טועה? יש רק יותר ספקטיב, אבל... רגע, שנייה, מה? אולי אפשר להיות בטוח. אבל אנחנו מדברים בדברים עם ביטחון. אז קודם כל, כל דבר שאנחנו אומרים בביטחון, אם אנחנו אומרים אותו בביטחון, אז זה מה שלא הבנו, מה שאתה מנסה להגיד לנו. לא, רגע, אבל נגיד שאתה אומר שדברת שלא הבנו מה שאני אומר, אבל גם הבנת את מה שאני אומר, בוא נניח שבסוף הבנת את מה שאני אומר, אבל אולי זה לא נכון. אולי זה לא נכון. נו, אז איך יוצאים מהפרדוקס? אתה בסוף אומר... למה שאתה רוצה? אה, בסוף אתה רוצה להבין את זה. יש לך שזה לא נכון. אני רוצה להבין משהו, מה זה משהו הזה שאני רוצה להבין אותו? יש לך אחד שזה משמעותי. יש לך אחד שזה לא משמעותי. אוקיי, מה? אולי אני לא צריך להבין משהו? יכול להיות. גם יכול להיות. אוקיי, תכף אני אגיד לך. אנחנו חווים דרך מה שבן אדם אחר אומר, אנחנו חווים את זה בצורה שונה. אנחנו חווים את מה שהבן אדם אומר לנו. אני שואל שאלה, איך את יכולה להיות בטוחה במשהו, אך אולי השכל שלך טועה? עכשיו, את לא יכולה להיות בטוחה, אבל בסופו של דבר, את כן בטוחה, את כן אומרת, כן יש לך בסוף איזו תפיסת מציאות. כאילו, אני בעצם רוצה שנדבר על איך בן אדם אמור, במרכאות, להתמודד, כשמישהו, כשהוא מביא איזה תיאוריה, ואז מישהו אומר לו, ואולי אתה טועה, ואולי השכל שלך טועה. שזה בעצם האדם מול עצמו יש לו את השאלה הזאת, ואולי השכל שלי טועה. כאילו, הוא מביא, אומר, רגע, הבנתי, שאני רגע, ואולי אני טועה. נכון? אז כאילו, מה בעצם אמור להיות שם כדי לצאת מהלופ הזה של אולי אני טועה? שטועה ולא טועה זה אותו דבר. שטועה ולא טועה זה אותו דבר. אה, עכשיו הבנתי, טועה ולא טועה זה אותו דבר. רגע, אולי אני טועה. אולי זה כן שונה. זה כמו שאתה אומר. הבנת? כי כל דבר שתגיד, נגיד לך, ואולי זה כן לא אותו דבר. כאילו, הוא אומר, בסוף תבין שאין הבדל בין טועה ללא טועה. אלא אם כן. נכון, רגע, ואולי כן יש הבדל. אלא אם כן אתה לא מביא את השאלה של עצמך. סבבה, אבל זה יכול להיות. אז אולי אתה תבין את זה כשאין... אבל אם אתה לא מבין את השאלה של עצמך, אז אתה כן מבין את מה שאמרת קודם? מה אתה מנסה? זאת אומרת, אני מבין את מה שאמרתי, ולא מבין את השאלה של עצמי. כן, שנייה. איך יכול להיות? שנייה. אבל אם יש לך איזו תפיסה, איך יכול להיות שלא הבנת את השאלה? הרי זה על אותו סקאלה של הספר. התפיסה היא שאי אפשר להבין. זאת התפיסה שלך, שהשכל יכול לטעות, ואומרים לך, זאת התפיסה. ואם אומרים לך, אבל אולי אתה טועה בזה שהשכל שלך, אז אתה אומר נכון, זה בדיוק מה שאני אומר. אז זה כמו שאני עכשיו בכל... רגע, אז למה בכל זאת אני אומר? לא, אז מה אני בעצם אומר? כאילו אם אני חושב שהשכל טועה, אז מה אני אומר? אתה אומר שנכון, שתמיד יכול להיות שהשכל טועה, שיש משהו אחר. וכשאני נותן פה תיאוריות, מה אני בעצם אומר? מביא את האדם לקצה של השכל הזה, שהוא כן יכול לדבר ולהגדיר, אבל עדיין אתה מנסה להסביר שהוא טועה. שהוא יכול להיות שהוא טועה. תכף נסביר. אני הייתי אומר לך, כן. הייתי אומר לך, שתבין שיש מעין זאת אותו דבר, אז תבין. אבל אני לא יודע. אולי, אבל... לכן אתה לא יודע שזה נכון בדיוק. כן, מה אתה רוצה להגיד? אני חושב ש... אם אני הבנתי נכון את השאלה שלך, אני חושב שהבעיה, אני חושב ש... שכל יכול לטעות, אבל הנקודה היא שמה שגורמת לבן אדם לשתף איתך פעולה או לא לשתף איתך פעולה. לשתף איתי פעולה? להקשיב לך. לא, שלא הקשיב לי, אני אומר, אבל גם מול עצמו, מגיע לאיזה הבנה, ואז מישהו בתוכו אומר לו, אולי אני לא צודק, אולי שכל טועה. מול עצמו, לא מולי, מול עצמו. תראה, מה שלפחות מה שאני הבנתי, אנשים לאו דווקא בודקים, לאו דווקא נשענים על השכל שלהם, על השכל שהם צודק או לא צודק. הרבה מאוד אנשים אתה תבין שזה... השאלה היא זה איך בן אדם יכול לעקור מתוכו את הספק של עצמו על עצמו. אולי כשאין שאלה, רק כשאין שאלה זה... כן, אבל איך? מה זה אומר?
שהוא מבין, אבל במוחלטות. טוב, בוא נגיד לך מה אני רוצה לומר. אני רוצה לומר כזה דבר, תסתכלו. כל זמן שבן אדם אומר משהו, נגיד בן אדם אומר משהו, בן אדם אומר, הכל אחד. בן אדם אומר, אין אלוהים, יש אלוהים, הכל טוב. כל אדם שאומר משהו, עכשיו תסתכלו. יש שתי אפשרויות מה הבן אדם רצה לומר. יש הסתכלות מלמטה למעלה ויש הסתכלות מלמעלה למטה. מה זאת אומרת? יש בן אדם שכשהוא אומר לך הכל טוב, הוא מתכוון להגיד לך הכל טוב ולא רע. יש בן אדם שכשהוא אומר לך, נגיד, הכל אחד, הוא בעצם מתכוון להגיד לך, אתה יודע, אני הבנתי שהכל אחד ולא נפרד. בסדר? כאילו, בוא אני אחדד את זה, כשהוא אומר הכל אחד, הוא בעצם מתכוון להגיד, השכל שלי אומר לי שהכל אחד. כאילו, אומר לך, כאילו הידיעה שלו, המסקנה שלו, נשענת עליו. ומי אמר לך שהכל אחד? רגע, תעצור. והוא אומר לך, ואם אתה אומר לו, ומי אמר לך שהכל אחד? הוא אומר, בוא אני אוכיח לך שהכל אחד. בסדר? יש אלוהים, מי אמר לך? אני אוכיח לך. אין אלוהים, מי אמר לך? אני אוכיח לך. בסדר? אבל כשמישהו בא בגישה כזאת שהוא נותן איזה טיעון, והוא בעצם בא מכיוון של אני אוכיח לך שזה נכון, אני יכול להוכיח לך שזה נכון, מול עצמו, לא דווקא מול מישהו. אם בן אדם יש לו בראש מחשבה, והוא אומר לעצמו, מי אמר שזה נכון? וישר קופץ לו תשובות, אז הוא לא יכול להיות בטוח שזה נכון. בן אדם יש הולך ברחוב, יש לו בראש איזו תפיסה, אז יש לו שאלה שאומרת לו, מי אמר שזה נכון? ואז, עכשיו, אם יש לך תשובה לשאלה הזאת, מי אמר שזה נכון? הנה, תראה, זה וזה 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 וזה, הנה, זה הוכחה שזה נכון. לא משנה מה התפיסה. בן אדם שהוא בגישה כזאת, שהתפיסת חיים שלו היא נובעת מתוך הוכחות כלשהם, תמיד יהיה לו ספק, רגע, ואולי כל ההוכחות האלה לא נכונות. אולי כל השכל הזה לא נכון. אולי משהו אחר נכון. ואין איזה דרך לצאת. אבל יש בן אדם שכשהוא הולך ברחוב, הוא לא יודע שום דבר. לא יודע כלום. מה? הנה, הוא לא חוכמה לא כמוך, הוא לא יודע, הוא לא תבין, אתה בחור פיקח, הסברתי לך, אתה... הוא לא יודע! מה הוא לא יודע? אתה שואל אותו איך אתה הולך, לא יודע, איך אתה יושב איתך. הוא לא יודע. ואז אתה אומר לו, תגיד לי, מה אתה חושב? עכשיו, כשהוא לא יודע, הוא לא יכול להגיד לך שום דבר. אז מה הוא עושה? הוא מנסה להגיד, טוב, איך אני אסביר לו את זה? בוא נגיד לו שזה אחד. זאת אומרת שכשהוא אמר לך שזה אחד, הוא בעצם עטף לך את הלא יודע. זה לא שהוא לקח את היודע ועטף אותו לאיזה אמירה, הוא עטף את הלא יודע לאמירה. רגע, שנייה. זאת אומרת, אם ההגדרה שלך, אם כשבן אדם מגדיר משהו, מבין משהו, תופס משהו, הוא בעצם תופס את הידיעה. מה זאת אומרת? שהוא אומר, אני, יש לי איזה הוכחה, תיאוריה, אני הגעתי לאחדות, אני יודע שאני לא יודע, אי אפשר לדעת שום דבר, כל מיני כאלה, כל מיני כיוונים. אז תמיד אמרו לו, ואולי השכל שלך טועה, אולי הפוך, אז הוא בקונפליקט, כי כל מה שהוא אמר בנו נשען על השכל. כאילו, אם נגיד זה השכל, וזה אין שכל. עכשיו הוא אומר אמירה. אם כשהוא אומר אמירה, הוא בעצם מבטא תהליך שכלי, אז תמיד אמרו, ואולי השכל לא צודק. אבל אם כשבן אדם נמצא באין שכל, הוא לא יודע שום דבר, וכשהוא מדבר איתך, הוא מלביש את הלא יודע הזה בדיבורים. אז זאת אומרת שהוא בעצם, כשהוא אמר לך כל אחד, הוא התכוון להגיד לך אני לא יודע. כשהוא אמר לך זה גם מפוחו, הוא התכוון להגיד לך אני לא יודע. כשהוא אמר לך, זה אני לא יודע. אז אתה אומר לו, ואולי אתה לא יודע. נכון, זה מה שבאתי לומר לך. כן, דבר. נראה לי שהתחלתי להבין. להבין. אנחנו מסבירים, אני חושב לך להבין, כן. אתה עדיין, אתה רק קולט שאתה עדיין בהבנה? כאילו, סתם, לא? עכשיו אמרתי. לא. תבין, אתה עדיין ב... אם אני כאילו נמצא בזה שאני לא יודע, כאילו, ברקע הזה, כאילו, אז אני מתחיל, אני עצמי לבדוק, אולי זה ככה. לא יודע, אתה לא בודק. לא, כשאני לא מדבר. זה שאלה אחרת. אבל בגלל השאלה הזאת אני לא מצליח להבין מה אתה אומר עכשיו. תקשיב, ואי אפשר, ולכן כל מה שאמרתי זה בדיוני בלבד. אתה תמיד מערבב, אז מה אם אפשר או אי אפשר? זה לא נושא שיחה, אני לא מראה עיקרון. אבל אם אתה הולך עכשיו ברחוב, הוא לא יודע כלום, אני לא מבין את זה. אין דבר כזה. אין דבר כזה, זה לא יודע. אתה צודק, הוכחת הוכחה שהתיאוריה שלי נפלה.
אני אומר בתיאוריה, אם יש, אם דמיין, דמיין, אולי, או יש, אוקיי, אולי, אולי אם יש. כי ניסית להגדיר, ועכשיו ראית שזה יסתבך לך. מה אם יש את זה? אני אסביר עוד פעם, אם בן אדם אומר... לא, אני רוצה... אם בן אדם אומר... למה אם? תגיד על אם. כי השכל מטעה, זה... לא, לא, אני אגיד לך למה אני אומר אם. למה אני אומר אם? כי אני לא רוצה עכשיו להיכנס לכל הזה. אני רוצה לתת כיוון. כיוון. אם בן אדם עומד ואומר שעה שלמה, אולי אני טועה, אולי אני טועה, אולי אני טועה, אולי אני טועה. ובוא מישהו יגיד לו, אולי אתה טועה? הוא אומר, לא נכון, אולי אני טועה, זה מה שאמרתי קודם. וזה הבנו? כי אין קונפליקט בין אולי אני טועה לבין אולי אתה טועה. נכון, זה מה שאמרתי, שאולי אני טועה. עכשיו, אם בן אדם יגיד, אתה יודע, מה שהשכל שלי אומר לי, זה לא מחויב, זה אפשרי. כל מה שהשכל שלי אומר לי, זה לא מחויב, אפשרי. אתה רואה שם ימין, אתה רואה שם שמאל, זה לא מחויב, זה אפשרי. יכול להיות שזה באותו מקום, יכול להיות שזה לא באותו מקום, אז אני לא יודע, זה אחד. רגע, שנייה. לא, אם בן אדם, אם בן אדם אומר לך, תקשיב, אתה יודע, אתה אומר לו, מה זה? אני לא יודע שזה פה, שזה שם, אני לא יודע. אין לי מושג. אז אתה אומר, תגיד לי, ומי אמר, אולי השכל שלך טועה? הוא אומר לך, נכון, זה מה שאמרתי קודם. קודם שאמרתי לך שזה וזה אחד, התכוונתי בעצם לומר לך שאני לא בטוח שמה שהשכל שלי אומר לי זה נכון, ולכן אני לא יודע אם זה פה או שם, ולכן מבחינתי אני חווה את זה כאחד. כשאתה לא יודע, אתה חווה את זה כאחד. כשאתה לא יודע להבין, אתה חווה את זה כאחד. עכשיו, אם שואלים לך שאלה, אתה אומר זה אחד. עכשיו, מה הכוונה כשאתה אומר זה אחד? אם אני אומר זה אחד, הוא מתכוון להגיד, בוא נלך על החיובי. אם כשהוא אומר זה אחד, הוא מתכוון להגיד, תראה, אני לא חכם, אני לא מבין, לא יודע שום דבר. אז זה... טוב, אתה יודע מה דעתי? אותו דבר, מה שאתה רוצה. שאתה אומר לו, ואולי זה יותר טוב. הוא אומר לך, אולי זה יותר טוב, לא יודע. אמרתי לך שאני לא יודע. אבל אם הוא אומר לך, לא, זה אחד. כאילו, מתוך איזו הבנה, מתוך איזו הגדרה, אז אתה יכול לתקוף אותו. מה שאני בעצם בא לומר, שכל אחד ואחד שמגיע לאיזו הבנה כלשהי, לא משנה איזו הבנה, שתמיד ישאל את עצמו. ואולי זה לא נכון. עכשיו תסתכלו. אם השאלה הזאת, ואולי זה לא נכון, דורשת ממך מאמץ לחשוב עליה, סימן שעוד לא הגעת לקצה. כי בסוף, למה? כי אם אני אומר לך, ואולי זה לא נכון, מה אני בעצם עושה? אני לוקח את האין שכל ומאמת אותו עם השכל. כאילו, אתה מביא איזה משהו בשכל, אז אני אומר לך, ואולי זה לא נכון, אולי האין שכל שלך צודק, אני עושה לך קונפליקט עם האין שכל, עם ההפוך של השכל. ואולי זה מתאים לי. נגיד שיש איזה חוכמולוג שמביא לך תיאוריות מדעיות וזה וזה. אתה אומר, תגיד לי, ואולי כל השכל טועה. מה הוא יכול לעשות? זה משתיק אותו. לא, אבל הוא מסביר אותי, למה לא? בשכל. כן. אתה אומר לו, ואולי כל מה שאתה אומר, טעות. אולי השכל שלך הוא משוגע הכי גדול בעולם, שהוא לא איזשהו משוגע. תוכיח, לא יכול להוכיח. עכשיו, אבל אז בן אדם מרגיש שערערו אותו. מה זאת אומרת? אז מה, מה עם כל מה שאמרתי לך? מה עם זה? זאת אומרת, הקונפליקט. אבל יש, אבל בן אדם שהוא חכם, או טיפש, אז אצלו אין הבדל בין השכל לאין שכל. אין אצלו הבדל. הוא נמצא, כשאתה שאלת איך להגיע, הוא נמצא על המשיק. הוא חכם אותי. הוא נמצא בדיוק על הגבול. מי שמשתמש בשכל עד הסוף, לאיפה הוא מגיע? לגבול שבין השכל לאין שכל.